Well, you ready? Yeah. Okay. כמו עמוד ענן, כך תלך לפני העדר, תבין הכל תדע, לא תאמר מילה אחת. כמו עמוד עשן, תיעלם בתוך החדר, משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. כמו שבילי חלב שחוצה את השמיים, אתה הולך ישר, לא שם לב לכוכבים שזוהרים כדי לסנבר את העיניים. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. לך ישר, לך לבד, אל תפחד, אל תכעס, לך תמים, לך אחד. כמו אבז הבר שחולף בשמי הערב, הוא טס בראש החץ, לא נרתע מן המרחק, והאינסטינקט מראה ובורא לו את הדרך. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. כן. שתפסה כבר את העסק, השאירה מאחור את הטוב ואת הרע, ועל העניינים היא צופה מן המרפסת. משהו בך יאמר לך הפסק. בלי להתכוון תן לעצמך ללכת. כל יום לחישובי. מה אמרת? מתרגש ביום הראשון. באמת? מדוע אתה מתרגש? ביום ראשון, ואתה יודע, כל אחד מתרגש מהמשהו חדש שלו. אתה צודק, ואיפה בית ספר שלך? קדימה, תסתובב עם התיק לך לבד, ודאי שאני בא איתך. מדוע לכבות את המצלמה? לך תמיד, כן! לאן נכנסת? לך ישר, לך לבד, אל תפחד, אל תכעס, לך תמיד, לך אחד. הלכתי אתמול ברחוב ולפתע ראיתי בכיכר העיר המון אדם שרים. שאלתי מה זה קורה פה, ואחד מהם ענה לי זהו כנס של אנשים מאושרים. אמרתי לו זה לא יכול להיות, אין חיה כזאת ובטח לא כאן במאה ה-20. כמה טוב לי בחיי, אני לא מאמין שזה פשוט קורה לי.
פשוט נדמה לי. ימות משיח אדוני, אולי אני סתם עושה את זה, זה פשוט נדמה לי. כמה טוב לי, לא מאמין שזה קורה לי. ימות משיח